פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בשלח שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה בעיקר בנושא של קריעת ים סוף. אמנם בפרשה נמצא גם את פרשת המן, את עניין בואם של ישראל למרה, מלחמת עמלק ועוד כמה וכמה נושאים שעל כל אחד מהם אפשר להרחיב בכמה וכמה שיעורים. היום היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת, והנקודה שהיינו רוצים לעמוד עליה קשורה לעניין קריעת ים סוף, לשירת הים, הגם שעל שירת הים לבד אפשר לדבר משבת זו ועד לשנה הבאה. את כל השיעורים בשנה הקרובה אפשר לדבר בהרחבה רק על הפסוקים שמופיעים בשירת הים. רק על המילה סוס ורוכבו ישנם למעלה מ-50 פירושים, מה מולך במילה סוס ורוכבו רמה בים, ומדוע מרים הנביאה בחרה מכל המילים של שירת הים השיר על השם כי גאו גאה סוס ורוכבו רמה בים. מי זה הסוס ומי זה הרוכב? רק על העניין של סוס ורוכבו אפשר לדבר בהרחבה גדולה, בעיקר ששלמה המלך בשיר השירים אומר, שלמה המלך, לסוסתי ברכבי פרעה דימיתיך רעייתי. אז ודאי שאם רוצים לדעת למה נמשלה כנסת ישראל לסוס של פרעה, צריכים ללמוד כמה וכמה נושאים, מי זה הסוס הזה, מי זה הרוכב, למה בדיוק הכוונה. אבל בעזרת השם עוד חזון למועד בסייעתא דשמיא. אפשר להרחיב עוד בהרחבה גדולה בכוונת רבותינו הן במדרש והן מפרשי שירת הים, שפסוקי שירת הים מכוונים כנגד הברכות של תפילת העמידה. איך מכוונים פסוקי שירת הים כנגד תפילת העמידה? זה עוד כמה וכמה שיעורים לחבר את הפסוקים לתפילת העמידה, אבל בעזרת השם מי שרוצה קצת לעבוד, שבתות ארוכות, יש לילה ארוך בליל שבת, אפשר לקום לפנות בוקר מוקדם, יש ברוך השם הרבה מה לעבוד על שירת הים, ובעיקר שכולנו יודעים מה אומר המשנה ברורה בשם ספר חרדים רב אליעזר הזיקרי, מה שמובא בזוהר הקדוש, שכל מי שאומר שירת הים בשמחה מוחלים לו על כל עוונותיו. יש דבר כזה? יש לנו מושג איזה רווח עצום יש בעניין של שירת הים בשמחה? הבעיה היא שבמשך בדרך כלל ביום חול כשאדם מגיע לומר שירת הים, זה בדרך עובר משהו כמו חצי שעה מאז שהוא התעורר, פחות או יותר. אם הוא קם בשש והמניין מתחיל בשש ורבע, אז בדרך כלל בשש וחצי הוא כבר בשירת הים, הוא עדיין לא התעורר בכלל. אוקיי. מה? שרים? כן, כל יום? יפה. על מה מתופפים? ברוך השם, אז זה בסדר. אז תפילין ותיקין, אנחנו מתחילים את התפילה הזאת בעלות השחר. אז זה בסדר גמור. עכשיו מי שמצטרף למניין הזה, מובטח לו שמוחלים על עוונותיו. אבל ודאי שאם אדם יודע עד כמה להאריך את התפילה הזאת, שכותב המשנה ברורה, שאדם צריך להרגיש לומר את זה בשמחה, לא לומר את זה ככה כמו שהוא אומר, אלא בשמחה להרגיש שהוא כרגע יצא ממצרים, והים לפניו והמצרים מאחוריו ואין לו איפה לברוח ופתאום נעשה לו נס, אז השמחה פורסת מאליה. זה הדרך שבה צריך להגיד את שירת הים. אנחנו היום בסייעתא דשמיא היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת, להתחיל מן הפן ההלכתי, ומן הפן ההלכתי להגיע אל ההבנה המוסרית שיש בעניין קריעת ים סוף. ואני אומר שעיקר הדבר שאני רוצה בעזרת השם להבין הוא קידוש שאנחנו עושים בליל שבת. אנחנו בכל ליל שבת או במועדים אנחנו אומרים בקידוש זכר ליציאת מצרים. בשעה שאנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים, רציתי לשאול את הציבור הקדוש שיושב כאן, ממתי מצרים יצאו ממצרים? מה זה זכר ליציאת מצרים? מצרים יצאו מאיזשהו מקום? מצרים לא יצאו מאף מקום, עד היום הם שמה, גנרל סיסי נמצא שמה. אז מה אתה אומר יציאת מצרים? מצרים לא יצאו מאף מקום, מצרים נשארו שמה עד עצם היום הזה. ישראל יצאו ממצרים.
אם אתה, בסדר גמור, אז אתה מציין זכר ליציאת מצרים לזכר זה שהם יצאו לרדוף, ודאי שלא. אתה מדבר שעם ישראל יצא ממצרים, אז איך צריך לומר? זכר ליציאה ממצרים. מה? כן, אז תגיד, יציאה ממצרים. למה אתה אומר ממצרים גאלתנו ובית עבדים פדיתנו? אתה לא אומר מצרים גאלתנו, אתה אומר ממצרים גאלתנו. אז אתה צריך לומר, זכר ליציאה ממצרים, זה דבר מובן. או לומר, זכר ליציאת בני ישראל ממצרים. מה זה זכר ליציאת מצרים? מצרים מעולם לא יצאו ממצרים, ברוך השם הם נשארים שם עד עצם היום הזה. זו הנקודה שאנחנו רוצים להבין, ובעזרת השם אנחנו נבין את הדברים בעוד שעה, כאשר נסגור את כל הקצוות, נגיע לבאר את הדברים, אבל בואו נתחיל דבר דבור על אופניו. מה? שרו של מצרים? מה שרו של מצרים? מה? לא מבין. שרו של מצרים מה? שרו של מצרים לא נמצא במצרים? איפה הוא? אז מה אתה מציין? אתה אומר קידוש, אתה מדבר על השר של מצרים. מה יש לך עם השר של מצרים? אתה מדבר עליך, לא? אתה יצאת ממצרים. אם אתה מדבר שאני יצאתי ממצרים, אז מה זה נוגע לי? מה קרה עם השר של מצרים? מה זה מעניין אותי? טוב, רבותיי, בוא ננסה להסביר את הדברים. נתחיל מהפן ההלכתי, ומשם נעבור לעניינים הגבוהים שקשורים לעניין שירת הים. המגן אברהם באורח חיים סימן סמך זין, מביא אותו המשנה ברורה, מביא את דברי הגמרא במסכת ברכות דף י"ג עמוד ב'. אם אדר אמר הלכה שמוזכר ביציאת מצרים יצא, ונראה לי שכל שכן אם אמר שירת הים יצא, דברי המגן אברהם מובא במשנה ברורה. כל יהודי בכל יום בסיומה של התפילה מזכיר שש זכירות, אם הוא בני עדות אשכנז, ואם הוא שייך לבני עדות ספרד אז הוא מזכיר 10 זכירות, אבל זה מתקזז, שלא תחשבו שיש איזה קיצוץ כאן, זה מתקזז. למה זה מתקזז? כי אשכנזים אומרים בבוקר מה טוב הוא עליך יעקב, ובני עדות המזרח לא אומרים מה טוב הוא עליך יעקב. אז איפה הם זוכרים את מה שאמר בנביא, זכור מה יעץ עליך בלעם, הוא נענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים ועד הגלגל, איפה זה מופיע? אז בני עדות המזרח אומרים את זה בזכור, והאשכנזים אומרים את זה במה טוב הוא עליך. אז הם אלה, יש כל אחד מזכירה בצורה אחרת. בני עדות אשכנז אומרים 6 זכירות, בני עדות ספרד אומרים 10 זכירות. הזכירה הראשונה אצל כולם זה הזכירה של יציאת מצרים. זכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. תבינו, לזכור בכל יום את עניין של יציאת מצרים. מה קורה לבן אדם שלא יכול לזכור מבחינת סדר התפילה? אדם שאומר את סדר התפילה כתיקונו, יש לו את פרשת ציצית, פרשת ציצית יש לו שם בסופה את יציאת מצרים, הוא מניח תפילין, יש לו שם את פרשת קדש והיה כי ויחב, הוא אומר את זה, שם הוא מזכיר יציאת מצרים, אומר אמת ויציב, אומר עזרת אבותינו, מזכיר את זה. מה קורה לאדם שלא יכול לומר מבחינה כלשהי, לא יכול להתפלל בגלל מחלה או משהו אחר, הוא חייב להזכיר את יציאת מצרים. מה הוא עושה? גם אם הוא מזכיר הלכה שקשורה ליציאת מצרים, יצא ידי חובת עניין זכירת יציאת מצרים. ישנם הרבה מצוות שניתנו לנו זכר ליציאת מצרים, ציצית, תפילין, שבת, ריבית, משקולות, תולעים, כל ההלכות האלה, הלכות שמוזכר בהם יציאת מצרים. אומרת הגמרא, אם אמר הלכה שמוזכר ביציאת מצרים יצא, ונראה לי, אומר המגן אברהם, שכל שכן אם אמר שירת הים די יצא. אם אדם אמר אז ישיר משה ובני ישראל, אף על פי שמתחילת אז ישיר ועד הסוף לא מופיע מילה אחת מצרים, מופיע כי בא סוס פרו וחילו ירם בים, הכל מופיע שם, אבל מצרים מופיע, כתוב לפני זה, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, אבל זה לא מופיע באז ישיר. אז ישיר לא מופיע, אף על פי שלא מופיע, אבל אתה מקיים באמירה הזאת את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, דברי המגן אברהם. בא חתם סופר ואומר, לא יכול להיות דבר כזה. נצטווינו לזכור את יום צאתך מארץ מצרים. קריאת ים סוף זה לא יום צאתך מארץ מצרים. קריאת ים סוף נעשה שבוע ימים אחרי שיצאנו מארץ מצרים. אז איך אתה אומר קריאת ים סוף, אתה יוצא בזה ידי אמירה של יום צאתך מארץ מצרים? כך אומר החתם סופר,
אור החיים סימן תצווה, לא ידעתי מנהל למגן אברהם שיוצא בשירת העם ידי חובת יציאת מצרים, כי רחמנה קפיד תזכור את יום צאתך ולא קריאת ים סוף. ועלוהם השני עניינים, שואל החתם סופר, והמשנה ברורה מביא גם את דברי החתם סופר, מביא גם את שיטת המגן אברהם וגם את החתם סופר. בא רבי עקיבא איגר, חותנו של החתם סופר, ומביא ראיה לחתם סופר. כך הוא כותב, חתני הגאון מוהרר משה סופר נרו יאיר, אבד קהילת פרשבורג, השיג על דבריו של המגן אברהם. דרחמנה קפיד למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, וקריאת ים סוף זה לא צאתך מארץ מצרים. ולעניות דעתי, אומר רבי עקיבא איגר, תורת אמת בפיו של משה. החתן שלי שקוראים לו משה, תורת אמת בפיו, ההצגה שלו על דברי המגן אברהם נכונה. דלהד יאית במדרש רבה פרשת השבוע, שמות רבה פרשה חב"ת עוד ג', שנו רבותינו, הקורא את שמה צריך להזכיר קריאת ים סוף ומכת בכורות באמת ויציב, ואם לא הזכיר אין מחזירים אותו. אנחנו אומרים בכל יום באמת ויציב, אמת ממצרים גאלתנו השם אלוקנו, ומבית עבדים פדיתנו, כל בכורי הם הרקת, רוחה ישראל גאלת, וים סוף להם בקעת. אז מזכירים גם יציאת מצרים, גם מכת בכורות וגם קריאת ים סוף. הנה אתה מזכיר את הנוסח הזה כמו שאומר המדרש, מה קורה אם הוא לא הזכיר? לא קריאת ים סוף ולא מכת בכורות, לא מחזירים אותו. אבל, אומר המדרש, אם לא הזכיר יציאת מצרים, מחזירים אותו. אם הוא אמר ולא הזכיר יציאת מצרים, מחזירים אותו, שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. יוצא על פי זה מה שכתוב כאן במדרש, אומר הגאון רבי עקיבא איגר, שאם אדם אמר את יציאת מצרים, אם אדם אמר את קריאת ים סוף ואמר מכת בכורות, ולא הזכיר אמת ממצרים גאלתנו בית עבדים פדיתנו, אף על פי שהזכיר קריאת ים סוף ומכת בכורות, לא יצא ידי חובה. אבל אם הוא לא הזכיר קריאת ים סוף ומכת בכורות והזכיר אמת ממצרים גאלתנו השם אלוקנו, יצא ידי חובה. יוצא, אומר הגאון רבי עקיבא איגר, יש לך כאן ראיה מפורשת שהדבר שאתה צריך להזכיר אותו מהו? צריך להזכיר את יציאת מצרים ולא קריאת ים סוף. אתה לומד מדברי המדרש שמה שחשוב זה יציאת מצרים ולא קריאת ים סוף. צודק חתני רבי משה סופר שחלק על המגן אברהם ואמר שלא, העיקר הוא לא עניין של קריאת ים סוף, אלא העיקר הוא יציאת מצרים. עד כאן הפן ההלכתי במחלוקת המגן אברהם והחתם סופר, עם הראיה הנפלאה שמביא לו הרבי עקיבא איגר. אנחנו רוצים להביא כמה וכמה ראיות לדברי המגן אברהם, שעניין קריאת ים סוף הוא הקובע בכל עניין יציאת מצרים. איפה? אומר הירושלמי ערבי פסחים על החבב, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדבב עם ברכו השם. פסוק שמופיע בספר שופטים, נקרא אותו בעזרת השם בהפטרת פרשת השבוע, שירת דבורה. אומר הירושלמי, התנדבו ראשי עם, כשהקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים, הם אומרים שירה. ברגע שהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל ניסים, הם אומרים שירה. שואל הירושלמי, אם ככה, הרי גאולת מצרים, שעם ישראל יצא ביום תתווה בחודש ניסן, הם לא אמרו שירה. מתי אמרו שירה? בים. חלפו שבעה ימים עד שאמרו שירה. אם אתה אומר שברגע שהקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים, הם אומרים שירה, למה לא אמרו שירה ביום תתווה בחודש ניסן, יצאו ממצרים, מכת בכורות, פרעה אמר לכולם, צאו מפה, אתם משוחררים, כולכם בני חורין, היו עם ישראל, צריך להגיד, עד ישיר משה ובני ישראל, שפרעה שחרר אותנו, לא? מחכים עד מתי? מחכים עד קריאת ים סוף. אומר הירושלמי שהיא תחילת גאולתן. יום תדווה בחודש ניסן זה לא סיום הגאולה, זה התחלת הגאולה. אומר שם הפני מוישה בירושלמי שלא נגלו לגמרי, לא הייתה הגאולה לגמרי. עד מתי? עד ששיקה המצרים בים, דכתיב, ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. עד מתי שלא שיקעו את המצרים בתוך הים, לא הייתה ישועה שלמה. הראיה שכתוב מפורש בפסוק, ויושע השם ביום ההוא, באותו יום עם ישראל נושע. אם רק באותו יום עם ישראל נושע, אז אין לך מה לומר שירה ביום תתווה לבחול שלה, כי זה התחלת הגאולה, עם ישראל עדיין לא נושע שם. אלה הדברים שאומר הירושלמי. למי שזוכר, לפני שתי שבתות דיברנו בפרשת וערה, מה שאומר רבינו בחיי, על הפסוק, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי.
אומר רבנו בחיי, ארבע לשונות של גאולה זה ארבעה תאריכים שונים. והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, זה ראש השנה, שבו פסקה עבודה מאבותינו, זה ראש השנה. ועוד בשלב הבא, והצלתי אתכם מעבודתם, מה זה? זה מכת בכורות. מכת בכורות, אמר פרעה, כולכם יכולים לצאת, אתם משוחררים. וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשבטים גדולים, אומר רבינו בחיי, זה קריאת ים סוף. שעד שעם ישראל לא ראה את המצרים בתוך המים, לא היו גאולים. למה? אומר רבינו בחיי. כי העבד היוצא מתחת יד האדון הקשה, אשר מירר את חייו בכמה מיני שעבודים, והוא צריך לשלחו מאיתו ולעשותו בן חורין על כורחו, עוד העבד מתפחד פן ירדוף אדוניו אחריו, ואין הגאולה שלמה אצל העבד, עד שיתברר במיטת האדון. אומר כאן רבינו בחיי יסוד נפלא, אם האדון היה משחרר את העבד שלו מרצון, אומר בבקשה תלך הביתה, לא רוצה יותר עבדים, אתה משוחרר. אז העבד לא מפחד, האדון עשה את זה מרצון. אבל היות והשחרור של עם ישראל לא נעשה ברצונם של המצרים, חטפו עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה ונאלצו לשחרר אותם. במצב שהאדון משחרר את העבד שלו מרצונו, העבד כל הזמן פוחד, אומר, עכשיו יכריח אותו, מחר ירד אחריך, יתפוס אותי מחדש. אז עם ישראל כל הזמן מפחד. ולכן אומר רבנו בחיי, לא תמצא לשון של גאולה ביציאת מצרים, רק לאחר אובדנם של המצרים. שנאמר וינער השם את מצרים בתוך הים, וסמיך לי, ויושע השם ביום ההוא את ישראל ממצרים, אז נחשבו גאולים ונושעים, כי אז הייתה ישועה שלמה, שכל זמן שלא מת האדון, לא היו נחים מהירתם, ופחדם שמא ירדוף אחריהם, ולכן לא נושעו עד אחר שנטבעו המצרים בים. אלה הדברים שאומר רבנו בחיי. בא רבנו עובדיה ספורנו בפרשת השבוע, וכותב על הפסוק ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. אומר רבנו עובדיה ספורנו, ובמיטת המסתוללים בם לשעבדם נשארו הם בני חורין, כי עד מותם של המצרים היו ישראל כעבדים בורחים. אומר רבנו בחיי, כל זמן שהמצרים לא היו מתו, הרגשה של עם ישראל שהם עבדים שברחו, ותמיד ירוצו כדי לתפוס אותם. אבל ברגע שהם מתו, ראו אותם מתים על הים, השתחררו מזה. אומר האבן עזרא, ויושע השם ביום ההוא, אתה היו ישראל נושעים מיד מצרים, כי עד אתה היה פחד המלך עליהם, עד עכשיו פחדו מפרו. אומר האור החיים הקדוש, ויושע השם ביום ההוא, פירוש, ביום ההוא הייתה ישועה, ולא קודם, הגם שיצאו ממצרים לפני שבוע, לא היו בוטחים בעצמם, עדיין לא הרגישו ביטחון עצמי, פחדו, ברגע שראו את המצרים מתים, חזר להם הביטחון. עד כאן הבאנו את הליקוט. בא המבית בספרו בית אלוקים בשער היסודות, ואומר דבר נפלא ביותר. הנביא אומר, כימי צאתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. שואל המבית, למה כימי צאתך מארץ מצרים? כיום צאתך, יצאנו ממצרים רק יום אחד, מה זה כימי צאתך? אלא אומר שהמבית, יציאת מצרים נמשכה שבוע ימים, תחילת היציאה היה ביום תתווה בחודש ניסן, הסיומת שלו היה ביום חף א', כימי צאתך, זה נמשך לא על פני יום אחד, זה נמשך שבעה ימים, כימי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות, גם הגאולה העתידה יימשך על פני זה על פני שבעה ימים. אלה הדברים שאומר המבית. בא הגאון מבילנה, ומביא ראיה שקריאת ים סוף זו הגאולה האמיתית מדברי גמרא. איפה הגמרא נמצאת? במסכת ברכות בדף ת עמוד א' ונמשכת לתת עמוד ב'. אומרת הגמרא, דברנה באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. אומרת הגמרא, אמרי דבי רבי ינאי, אין נא אלא לשון בקשה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה ממך, לך ואמור להם לישראל, בבקשה מכם, שאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב, שלא יאמר אותו צדיק ועבדום ועינו אותם כי הם בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול לא כי הם בהם. אמרו לו, ולוואי שנצא בעצמנו. אמרו עם ישראל, עזוב אותנו, לא רוצים שלל, לא רוצים שום דבר, תן לנו ללכת הביתה. משל לאדם שהיה חבוש בבית האסורים, והיו אומרים לו, בני אדם, מחר יוציאו אותך, אבל ייתנו לך הרבה כסף אם תסכים להישאר עוד יום.
אמר להם העשיר, בבקשה ממכם, תוציא אותי היום, לא רוצה כסף, רוצה ללכת הביתה. עד כאן דברי הגמרא. לפני שניכנס לשאלתו של הגאון מווילנה ולתשובתו של הגאון מווילנה, רק נשאל כמה שאלות ששואלים המפרשים עצמם על דברי הגמרא. הריף, רבו יאשיהו פינטו, בביאורו בעין יעקב, שואל ממתי צריך לבקש מבן אדם שיקח כסף. כל אחד שתיתן לו כסף, אפשרות לקחת כסף, כולם יקחו בססון או ברצון, דברנה באוזניה וישאלו איש מטרעו ואישה מטרעותק לכסף או כלי שער. אם אתה אומר שהוא נותן, לא ילום תיקח, תגיד לי רק באיזה בית זה נמצא, אני מוכן לקחת. מה צריך? דברנה, תתחנן לפניהם, שיקחו, למה צריך להתחנן? כל אחד ייקח את זה ברצון, מדוע תחנונים? אומר הריף, משום שעם ישראל פחד, עם ישראל פחד לדפוק על דלת של מצרי. למה הוא פחד לדפוק על דלת של מצרי? חוץ מזה שהוא היה עבד, אבל הוא פחד לדפוק לבקש ממנו, למה? הוא אומר, חטפנו 10 מכות. אם חטפו בגללנו 10 מכות, איזה פנים יש לי, שהבן אדם הזה חטף כל כך הרבה מכות, ואני עכשיו הולך דופק בדלת, מבקש ממנו משהו. הם פחדו לדפוק על הדלתות, אומר הריף. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, דבר נא באוזניה, בבקשה ממך, תגיד להם שאין להם מה לפחד, שידפקו על אחריותי, אין להם מה לפחד. ואומרת התורה, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילו. זה היה כאן דבר לא טבעי, שעם ישראל מצא חן בעיני המצרים ונתנו להם. אומרים חז"ל, מכאן שהחן נמצא בידיו של הקדוש ברוך הוא בלבד. אף יהודי לא יכול ליצור לעצמו חן. שמע, אני אנסה לעשות פעולות, אין דבר כזה. אומר דוד המלך בתהילים, חן וכבוד ייתן השם. חן וכבוד זה רק הקדוש ברוך הוא נותן. אתה יכול לשים עליך כל מיני בגדים, תשים עליך עניבה יפה, שום דבר. חן לא יעזור. חן הקדוש ברוך הוא נותן, שאדם ימצא חן בעיני מישהו. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אין להם מה לפחד, יכולים לנקוש על הדלת לבקש, יקבלו מה שהם מבקשים. טוב, ככה כותב הריף. בספר מעיינה של תורה, הוא מביא שהעם ישראל לא רצה לקחת שלל. למה לא רצו לקחת? הם פחדו מניסיון העושר. אדם שמגיע לניסיון העושר הוא ניסיון הרבה יותר קשה מניסיון העוני. כי אומרת התורה, שמנת אבית כסית וישמן ישורון ויבעת. אדם שמגיע לרמות כאלה יכול להגיע לביתה בחס וחלילה בטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. לכן, היות ויש חשש כזה, אמרו עם ישראל, אנחנו לא רוצים, לא רוצים כסף. את אין לנו כסף, לא רוצים לעבור את הניסיון. זה העניין של שמנת אבית כסית, אמרו עם ישראל, לא רוצים לקחת כסף. אומר הספר מעיינה של תורה בשם ספר הבאר, הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר שאברהם אבינו עבר את שני הניסיונות. אברהם אבינו היה עני מרוד, בשעה שהוא ירד למצרים, כתוב שבכל בתי המלון, בתי הרחה שהוא הלך בדרך, אצל כולם הוא השאיר חובות. בכל מקום הוא השאיר חובות. מעניין שנתנו לו, אבל בכל מקום שהוא בא הוא השאיר חובות. הוא אומר, רבותה, אני חוזר ממצרים, אני אפרע. כי אברהם אבינו היה בטוח בהבטחת הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו שהוא יעשיר אותו, והגדלה שמך ויהיה ברכה. אז אברהם אבינו היה בטוח בהבטחה הזאת. הוא חזר ממצרים, הוא היה עשיר עצום. זה מה שכתוב, ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב. אז אברהם אבינו עבר גם את ניסיון העוני וגם את ניסיון העושר. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד להם שלא יפחדו. דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו. אם יגידו לאברהם אבינו, תשמע, הם לא רוצים, הם מפחדים מניסיון העושר. יגיד אברהם אבינו, כבר אני עברתי בניסיון הזה. שיכנסו לעניין הזה, יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא. אומר הספר מעיינה של תורה, זה עזר למשה רבינו ללמד עליהם אחרי כך זכות. למה? אחרי שעם ישראל עשה את העגל, אמר משה רבינו, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מהם? כל מה שהם עשו את העגל, כיוון שהשפעת עליהם כסף וזהב. אלמלא היית משפיע עליהם כסף וזהב, הם לא היו עושים את העגל. אז ממה בא העגל? העגל בא מהכסף וזהב. אומר הספר מעיינה של תורה, אמר משה רבינו, אתה אמרת לי דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מכני נא מספרך אשר כתבת. מה זה מכני נא מספרך אשר כתבת? אמר משה, ריבונו של עולם, תזכור את אותו נא שביקשת ממני שם לשכנע אותם לקחת כסף. הנא הזה, זה מה שהביא עכשיו את העגל. אז אומר, הדבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, אותו דבר נא שהביא בסוף את העניין של חטא העגל. כך אומר הספר מעיינה של תורה. בספרים הנוספים, מה? כן. אבל למה הוא לא אמר להם, אל תיקחו כסף וזהב, אל תיקחו.
הקדוש ברוך הוא אמר כן לקחת. למה לא בסדר? כן. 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 כי הקדוש ברוך הוא אמר כן לקחת. אבל אם הקדוש ברוך הוא אמר לקחת, אז לוקחים. הקדוש ברוך הוא אמר לקחת, משה אומר לא אמר מעצמו. דבר נא באוזני העם, הקדוש ברוך הוא אמר, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, וישאל מאת רעותה. הם שמו בקופה. מה, תוכנית חיסכון? מי אמר שצריך בית המקדש? מי אמר לך שצריך בית המקדש? הרי אלמלא שעם ישראל חטא בעגל, לא היו צריכים בית המקדש. כי בכל מקום שהיה אדם, היה לו בית המקדש על הראש, שנאמר בכל מקום אשר אזכיר את שמי, יבוא אליך וברכתיך. אז כל יהודי היה לו בית מקדש אצלו בבית. אני מדבר על בית מקדש שבנו את זה. כל יהודי שקנה דירה, הפך הדירה שלו, הפכה להיות בית מקדש. נו, אז בשביל זה הוא לקח את הכסף, בשביל להקים את בית המקדש. בגלל זה עשו עגל. אם היו עושים בית מקדש קודם, לא היה עגל. אבל לא עשו. טוב, רבותיי, אלה הדברים. אומר ביאור נוסף, והביאור הנוסף הזה בסייעתא דשמיא, רק נאמר יסוד נפלא נוסף. ביזת מצרים שייכת לאברהם אבינו. ביזת הים שייכת ליוסף הצדיק. למה שייכת ליוסף הצדיק? כי כל מה שפרעה רדף עם 600 רכב בחור, עם כל הכסף של האוצרות שלו, זה מאיפה הגיע הכסף הזה? כל הכסף הזה בא מיוסף. אומרים המפרשים, דבר נא באוזני העם כדי שלא יאמר אותו צדיק. מה זה שלא יאמר אותו צדיק? הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו, מה שאני נותן להם בביזת הים זה יותר מה שיש להם פה בביזת מצרים. יגיד לו אברהם אבינו, מה שאתה נותן להם בביזת הים זה לא שלי. ביזת הים למי שייך? ליוסף הצדיק. אז דבר נא באוזני העם שלא יאמר אותו צדיק, אני יכול לתת להם בביזת הים. אבל יכול לומר אותו צדיק, ריבונו של עולם, הבטחת לי. וכדי שאברהם אבינו לא יטען את הטענה הזאת, אז דבר נא באוזני העם שיוציאו עכשיו. כך אומרים המפרשים, תירוץ נוסף. בא הגאון מווילנה ואומר פשט נפלא ביותר. אומר הגאון מווילנה, דע לך, כי האמת היא שהגאולה השלמה הייתה בים סוף. הגאולה השלמה לא הייתה בשעה שעם ישראל יצא ממצרים. בים סוף, זה הייתה הגאולה השלמה. ששם נידונו המצרים על המים, על מה שעשו לישראל בגזרת כל הבן הילוד. כי הגזרה הייתה רק לענות ולעבדות, ולא הייתה לזרוק את הילדים לתוך המים. וזהו שאמר הנביא, אני קצפתי מעט והם עזרו לרע. פסוק בספר זכריה. וזהו שאמר הקדוש ברוך הוא, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, פירוש אם יעשו יותר ממה שנגזר על ישראל. וזהו שאמר יתרו, כי בדבר אשר זדו עליהם, פירוש שעשו לישראל יותר ממה שנגזר עליהם, מפני סדון ליבה. לכן אמר לישראל שישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב, רק בשביל אברהם אבינו, שיחשוב שהיציאה ממצרים היא הגאולה השלמה. למה יחשוב? עם ישראל יוצא ממצרים, יגיד אברהם אבינו, הבטחת לי כשהם יוצאים, יש להם רכוש. יכל אבל הקדוש ברוך הוא להגיד לו, רגע, אבל הם אמורים לקבל בביזת הים. יאמר אברהם אבינו, אני לא יודע מה ביזת הים. אמרת לי שהם יוצאים ממצרים, מקבלים, כדי שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ועינו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני הייתי נותן להם את כל הרכוש בים, לא צריכים לסחוב בזה 7 ימים. אבל כדי שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ועינו אותם קיים בהם, ואחרי יצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם, אז שייחו כבר עכשיו. אומר הגאון מווילנה, וזה מה שכתוב במשל בגמרא. אומרת הגמרא, משל לאסיר, שאמרו לו, תישאר עוד יום בכלא, תישאר בכלא, ניתן לך כסף. שואל הגאון מווילנה, איזה מין משל זה? עם ישראל לא צריך להישאר עוד יום אחד בכלא. עם ישראל מיד שלקח את הכסף, יצא. מה זה תישאר עוד יום אחד בכלא? אומר הגאון מווילנה, פשוט מאוד. באותו רגע שעם ישראל היה מקבל את הביזה בים, הם לא צריכים לסחוב את כל השלל עד הים. היו מקבלים את הכל בים, למה צריכים לשאת אותו? אמרו להם, תיקחו את זה עכשיו, אבל תקבלו גם פה וגם שם. אמרו עם ישראל, אנחנו לא רוצים פה, מספיק לנו גם שם. אומר הגאון מווילנה, עכשיו הנמשל דומה מאוד למשל, למה? אומר פשוט מאוד, כי הגאולה השלמה הייתה בים, ושם הם היו מקבלים את הכל. רק מה שנתנו להם עכשיו פה לקחת קודם, זה רק כדי שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו מינו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת בסייעתא דשמיא,
לעוד שלב. ישנו ספר שנקרא שאילת יעקב. את הספר הזה כתב רבי יעקב סגל פראגר, היה חתנו של המהרמשיק. בספר שאילת יעקב הוא שואל שאלה נפלאה, הוא מביא את דברי המגן אברהם, והוא מביא לצדד בדברי המגן אברהם ולהוכיח שקריאת ים סוף היא הגאולה. מאיפה הוא מוכיח שקריאת ים סוף היא הגאולה? הוא אומר דבר נפלא. כתוב ויושע השם ביום ההוא את ישראל יד מצרים. למה? הוא אומר דבר נפלא. משום שעם ישראל כשיצא ממצרים ביום תתווה בחודש ניסן, הוא בכלל לא חשב שיוצאים ממצרים. למה הוא לא חשב שיוצאים ממצרים? כי מבחינתו של עם ישראל ומבחינת המצרים שנתנו להם את ההלוואה, הם יודעים שהם יוצאים בסך הכל לשלושה ימים. אם הם יוצאים לשלושה ימים, פירוש הדבר שבעוד שבוע הם חוזרים בחזרה, כי הולכים שלושה ימים, עובדים את הקדוש ברוך הוא יום אחד וחוזרים בחזרה. אז מבחינת המצרים ומבחינת פרעה ומבחינת כל אלה שילבו להם, מה יודעים? דבר אחד, יוצאים לשבוע וחוזרים בחזרה. אם ככה, זה ודאי, אומר הספר שאילת יעקב, שכשהם יצאו לדרך הם בכלל לא חשבו שהולכים הביתה, אלא מה הם חשבו? הולכים לשלושה ימים וחוזרים בחזרה. אז אם ככה, הוא אומר, פתאום באמצע הדרך אומר להם משה, לא לא לא, יש חשב מסלול מחדש. אמר פרעה לבני ישראל, נבוכים מארץ הגר עליהם המדבר, בוא נעשה פרסה, וחיזקתי את פרעה ורדף אחריהם. מה יש לרדוף? הולכים לשלושה ימים, הסתבכנו, אז ייקח עוד יום, מה פתאום שירדוף אחריהם? אומר הספר שאילת יעקב, פירוש הדבר שעם ישראל יצא לדרך מתוך ידיעה שמה? שהולכים לשלושה ימים בלבד, הולכים לשלושה ימים וחוזרים בחזרה. אם ככה, הוא אומר, אז גאולת מצרים, יציאת מצרים בתתווה בחודש ניסן, בכלל לא הייתה עבורם יציאת מצרים, אלא מה? יוצאים להקריב קורבן וחוזרים בחזרה. כך אומר הספר שאילת יעקב להסביר את הדברים. רבותיי, אם אלה הדברים, ממשיך הספר קהילת יעקב ואומר, אם ככה אומר, עם ישראל פתאום ששינו להם את ההחלטה ואמרו רבותיי, יוצאים ממצרים, נכנסו לחרדה מאוד גדולה, מה אנחנו בורחים מהם? הם ירדפו אחרינו. אומר הספר שאילת יעקב, אמרו ישראל, עכשיו אם יתפסו אותנו שברחנו, מה שעשו לנו לפני זה במצרים היה כעין וכאפס לעומת מה שהם יעשו לנו עכשיו. אם אנחנו עשינו להם תרגיל וברחנו, מי יודע מה שיעשו לנו. לכן הוא אומר, בשבוע הזה שהם רצו לכיוון הים, עם ישראל היה מפוחד ביותר. עד מתי? עד מתי שפייר ישראל את מצרים מת על שפת הים, שראו אותם מתים, עד אז הם לא נרגעו. אומר הספר שאילת יעקב, וזה ודאי, שהניסים שהיו בים היו פי כמה ופי כמה יותר מאשר יציאת מצרים. למה? כי כולנו נקרא בעזרת השם בעוד 9 שבועות נשב בליל הסדר. מה נאמר? שהמצרים לקו 10 מכות, אז כמה היה על הים? אם המצרים היה 10 מכות, אז על הים היה 50 מכות. הדעה השנייה אומרת, אם המצרים היה 40 מכות, אז כמה היה על הים? 200 מכות. אם המצרים היה 50 מכות, אז על הים היה 250 מכות. נו, לך תשים פרופורציה, 50 מכות התפרס על פני 10 חודשים, 250 מכות ביום אחד. נו, אז כמובן שקריאת ים סוף הרבה יותר גדולה. בא הגאון מווילנה, הוא אומר, ודאי, ודאי שקריאת ים סוף יותר גדולה מאשר יציאת מצרים. למה? פסוק בפרשת ואתחנן, אומרת התורה, השם אלוקים אתה הכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. אומרים חז"ל, את גודלך זו קריאת ים סוף. למה? שנאמר וירא ישראל את היד הגדולה, ואת ידך החזקה זו יציאת מצרים, שנאמר כי בחוזק יד הוציאך השם ממצרים. נו, אני שואל את השאלה, אז מה יותר חשוב, קריאת ים סוף או יציאת מצרים? שואל הגאון מווילנה, יציאת מצרים הייתה לפני קריאת ים סוף, אז למה אתה אומר בפסוק את גודלך קריאת ים סוף ואת ידך החזקה יציאת מצרים? קודם כל צריך להגיד יציאת מצרים, ואחרי יציאת מצרים צריכים להגיד את השלב הבא של גודלך. אומר הגאון מווילנה, היות וקריאת ים סוף היה הרבה יותר גדולה מאשר קריאת יציאת מצרים, לכן הקדים הכתוב ואמר את גודלך, כי שם היה 200 מכות, 250 מכות, שם היה הרבה יותר חזק, לכן הפסוק עצמו מקדים את גודלך ולפני היד החזקה. עם אלה הדברים רבותיי, הגענו למסקנה אחת,
אם אומר לנו המגן אברהם שמספיק לומר קריאת ים סוף כדי לזכור את יום צאתך מארץ מצרים, יש לנו כאן ראיות מפורשות שקריאת ים סוף היה הסיומת, ולא רק שהיה הסיומת, אומר לנו הספר שילת יעקב, יכול להיות שכשיצאו ממצרים בכלל לא ידעו שיוצאים, ידעו שיצאו לשלושה ימים, אז איזה יציאת מצרים זה? מה יש להגיד שירת הים שקיבלת חופש לטיול של שלושה ימים ואתה חוזר בחזרה? איזה מין שירת הים, איזה שירה יש לך לומר? מתי יש לך שירת הים שנודע להם שהם השתחררו לגמרי, יצאו לגמרי ממצרים? או, זה כבר סיבה לשירה. עד כאן דברה נפלאים של הספר שילת יעקב. רבותיי, עם אלה הדברים אנחנו רוצים ללכת קצת יותר עמוק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבותיי, שאלה שכל המפרשים שואלים, ואנחנו רוצים בעזרת השם, אי אפשר להרחיב בכל המפרשים, אבל לפחות אחד נביא. כשפרעו שומע לראשונה ממשה רבנו, מה אומר לו משה רבנו? אני רוצה לשחרר את עם ישראל? לא. בוא נקרא מה אומר לו משה רבנו. פרק ג' פסוק י' ח'. ושמעו לקולך, ובאת אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים, ואמרתם אליו, השם אלוקי העברים נקרא עלינו, ואתה נלחנה דרך שלושת ימים במדבר, ונסבכה להשם אלוקנו. כשמשה רבינו מופיע לראשונה בביתו של פרעה, מה הוא אומר לו? אני רוצה לשחרר את עם ישראל ממצרים? לא. אני מבקש שתיתן להם שחרור לשלושה ימים. תראו איזה בלגן עושה פרעה על שלושה ימים. דם וצפרדע וכינים ודבר וערוב, אין שלושה ימים שחרור, פרעה לא מוכן לשחרר אותם. תראו כמה הוא חוטף. בעזרת השם, שבת שעברה, פרשת בו, יש כבר פתיחה של מסע ומתן. אומר פרעה, בסדר, הולכים לעבוד בסדר. מי ומי הולכים? אומר לו משה רבנו, כולם הולכים. בנערינו ובזקננו נלך, בבנינו ובבנותינו, בצוננו ובבקרנו נלך, כי חג השם לנו. כולם הולכים. יש חג, מקריבים קורבנות, כולם יהיו שם. אומר פרעה, מה פתאום? בשביל מה אתם עושים את זה? לכו נא הגברים ועבדו את השם, כי אותה אתם מבקשים. קחו את הגברים, חגיגה, תשאירו את האנשים, מה אתם טרטרים אותם? אז זה מצוות הקהל. תקחו את הגברים, תשאירו את האנשים במצרים, שלום על ישראל. רבותיי, מדובר פה על שחרור ממצרים? מישהו מדבר על שחרור ממצרים? על מה אתה מדבר? אתה מדבר על יציאה לחופשה של שלושה ימים, כולו עד הכמה, 72 שעות. 72 שעות חופשה. על זה מדובר. אתה מדבר על 72 שעות חופשה, ותראה כמה מכות, הוא לא מסכים אפילו לחופשה של שלושה ימים. עם ישראל הולך עכשיו לבקש מהמצרים, ושאל איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. כשהם באו למצרים, דוד דופק בדלת של מוסטפה. מוסטפה פותח את הדלת, אומר, דוד, מה רצית? אומר, אני צריך בבקשה, אני צריך תכשיטים. למה אתה צריך תכשיטים? בשביל מה הוא אמר, הוא צריך תכשיטים? בשביל מה הוא צריך תכשיטים? כי אנחנו הולכים בעזרת השם, יש לנו חגיגה. יש חגיגה, צריך תכשיטים. יופי, יש תכשיטים. לכמה זמן אתם הולכים? שלושה ימים עד שנגיע למקום במדבר, וחוזרים בחזרה. אז כמה ימים אתה רוצה את התכשיטים? בעזרת השם, אם אין בעיה בהמראות ונחיתות, בעזרת השם, שבוע ימים אנחנו בחזרה. סגור. הולך אדון מוסטפה, מורתח את המגירה, אומר לו, בבקשה, הנה יש לך פה, יש לך פנינים, אתה רוצה, יש לך תכשיטים, יש לך בבקשה, יש לך מיילומים, אתה רוצה, יש לך משולב, מה אתה רוצה? אומר, תביא, אני אראה לרבנית. מראה לרבנית, אומרת, אפשר לקחת את כל הסט. אין בעיה. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום. מה אתה רוצה עוד? אומר, אני בשבילי לא צריך תכשיטים, אני רק צריך עניבה יפה. יש לך עניבה? אומר, למה לא? נביא לו שלוש עניבות, בודק אם זה תאים, ברוך השם, הכל בסדר גמור, יש לו עניבה, אחד לבוקר של החג, אחד לצהריים של החג, אחד לערב, מחזיק בחזרה, אומר, אל תדאג, אני בדרך לא הולך עם עניבה, לא ילכלך לך אותה. סגור בניילון, ברוך השם. לכמה זמן הולכים? שלושה ימים. הולכים שלושה ימים, פתאום בא משה רבינו ואומר, רגע, רגע, אנחנו לא חוזרים. אנחנו עכשיו כולם בורחים. מה קורה כאן?
ממה נפשך? אתה הולך לברוח, אז בשביל מה אתה מוסר להם, רבותיי, הולכים לשלושה ימים? תבוא לפרו ותגיד לו, פרו יקירי חמודי, נגמר הסיפור. נגמר. אנחנו עכשיו יוצאים מפה, לא חוזרים יותר. עד כאן נגמר הסיפור. ותיקח את כל הילדים שלך, את כל המשפחה, את כל עם ישראל, ותצא מהמקום. בשביל מה אתה מרמה אותו? ואתה אומר לו, יוצאים לשלושה ימים, אחרי שהגעת לבעל צפון, אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, תעשה פרסה, ואז הוא יסתכל, רגע, יתבלבל, יעשה חישוב מסלול מחדש, והופ, הולכים, מה קרה? החליטו לברוח. מה זה? מה אתה פחד מפרו? אתה פחד מפרו לבוא להגיד לו, אדוני, נגמר הסיפור, אנחנו לא עובדים כאן יותר, תשחרר אותנו, תודה ולהתראות. בשביל מה צריך לרמות אותו? ולהגיד לפרו, אנחנו הולכים לשלושה ימים וחוזרים בחזרה. לדפוק על הדלתות שלהם, כולם כאלה לארג'י, נותנים לך ביד נדיבה, למה? כיוון שיודעים שמקבלים בחזרה, בסוף מה קורה? לא מקבלים, לא בחזרה, עשית מעשה תרמית, מעשה הונאה, גנבת מהם את הכסף, נטלת את זה בלי רשות וברחת. רבותיי, זה עבודה? ככה יוצאים ממצרים? אלה הדברים שאנחנו רוצים לנסות ולהבין מה מונח כאן. אומר האבן עזרא. מה אומר פרו? כן. הוא אמר להם, אפילו שלושה ימים יש לכם רע נגד פניכם. גם בשלושה ימים אני רואה שיש לכם מזל של דם, הוא לא דיבר על יציאת מצרים. כן, אבל הוא לא ידע מתי, הוא ראה רע נגד בניכם, הוא ראה מזל של דם. הוא לא ידע אם זה ביום או מחר או בעוד שנה, הוא ראה מזל של דם, לא יותר מזה. טוב רבותיי, זה השאלה, אני מקריא לכם מבן עזרא. ויש מתעוננים ואומרים, כי אבותינו גנבים היו. רבותיי, אבן עזרא. אומר האבן עזרא, אבותינו גנבים היו. נו, גנבים או לא גנבים? באו למצרים, דפקו על הדלת, אמרו למישהו, תן הלוואה, וברח. מה זה? גנב או לא? גנב. אחד אומר לי מקודם בשיעור, אומר, תשמע, אני רוצה ללמד אותך, כבוד הרב. אחד שמחזיר הלוואה לפני הזמן, סימן שהוא גנב. למה? אומר, לקח לך 5,000 דולר, להחזיר לך שבוע לפני הזמן, אומר, שמה, יש עוד תוכניות לקחת ממך 10 ולא להחזיר. אחרי שהוא רוכש את האמון שלך, אומר, אחד שיחזיר לך אחרי הזמן, הוא צדיק. למה? אומר, פשוט מאוד, הוא הרי יודע שלא תיתן לו עוד פעם. אז למה אתה מחזיר? אחד שעובר את הזמן ומחזיר, הוא אומר, הוא צדיק. אומר האבן עזרא, אבותינו גנבים היו, איך יכול להיות דבר כזה? אתה הולך ולוקח מהמצרים, אומר להם, הולכים לשלושה ימים, שאלה, תן לי בבקשה בהשאלה, הולכים לטיול שלושה ימים, חוזרים וברחת. זה לא גנבים. כותב האבן עזרא, חס וחלילה לומר דבר כזה. חס וחלילה לומר דבר כזה. למה? הכסף הוא של הקדוש ברוך הוא. ברצונו נתנה למצרים, וברצונו אמר להעביר את זה ליהודים. רבותיי, אלה המילים המפורשות שאומר רשי למי שזוכר. איפה רשי כותב את זה? פרשת בראשית. בראשית ברא אלוקים, למה פתח רשי, אומר רשי, אמר רבי יצחק, למה פתח בבראשית רבה, שאם יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם, גנבתם לנו את ארץ ישראל, מה נגיד להם? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברצונו נתנה לכם, או ברצונו נתנה מכם, נתנה לנו. אומר האבן עזרא, לא גנבים, הכסף של הקדוש ברוך הוא, אמר לקחת, הוא אמר, בסדר גמור. אומר רבינו מחיי, חס ושלום, שיתיר הקדוש ברוך הוא לגנוב דעת הבריות, שישאלו מהם כלי כסף וכלי זהב ולא ישיבו להם, חס ושלום. אלא מה? לשון שאלה הוא לשון מתנה. בא כאן רבינו בחיי אומר, ושאלו איש מאת רעהו, זה לא הכוונה השאלה, זה מתנה. איפה הוא מוצא שזה מתנה? כך אומר רבינו בחיי. בא הרשב"ם ומביא לו ראיה. מאיפה ראיה? כתוב, שאל ממני ואתנה גויים נחלתך. זהו עיקר הפסוק. אומר הרשב"ם, שאל ממני זה מתונה, והיא תשובה למינים. אותם אפיקורסים שיגידו לך שעם ישראל גנבים, תגיד להם לא, שאלה זה מתנה. רבותיי,
בא אור החיים הקדוש ואומר, ולא עשו ישראל כן. עם ישראל לקחו את הכסף, אתה יודע למה? לא להנאת הממון, אלא למצוות הנביא. עם ישראל לא שאל שאלות. משה אמר, הם עשו מה שהוא אמר. וקיימו הדבר כמו תפילין וסוכה ומזוזה לקיים מצוות השם. רבותיי, אור החיים עצמו בהמשך מרחיב בזה, אין לנו את הזמן ללמוד את כל אור החיים הקדוש, אנחנו רק רוצים לקחת נקודה אחת. הנקודה שאנחנו רוצים לעמוד בה בסייעתא דשמיא כתובה אצל רבנו ניסים. רבנו ניסים הרן בדרוש י' א', אומר הרן דרשה, אני חייב לקרוא אותה בפנים, כי היא היסוד לכל מה שאנחנו רוצים לומר. אני מקריא את דברי הרן בפנים. מה טעמה לגנוב דעתו של פרעה, שיאמרו לו אלוקי העברים נקרא עלינו, נלחן הדרך שלושת ימים. הנה זה דרך עבדים שאין ידם תקיפה, שרוצים לברוח ומתנכלים על יד אדוניהם לברוח. אומר הרמב"ן, אומר הרן, איזה התנהגות זאת? באים לפרעה ואומרים לו, תשמע, אנחנו הולכים לשלושה ימים ובורחים. זה התנהגות של ילד שמפחד מהמורה. אומר למורה, סליחה המורה, אני יכול רגע לצאת החוצה, יצר שירותים, יוצא החוצה, ואחרי זה לא חוזר. למה, איפה הלכת? אני צריך ללכת. אתה תגיד שאתה צריך ללכת? לא. הוא בורח, אומר, אני צריך לצאת ובורח. אם אתה ילד שיודע להתנהג, מה אתה אומר? המורה, אני הולך. אומר, לאיפה אתה הולך? לאיפה שאני צריך ללכת, אני הולך. מה אתה אומר, אתה הולך? לא מתאים לך, תחפש מקום אחר, אומר הילד למורה. אני הולך. אז מי יותר חזק, הילד או המורה? הילד יותר חזק מהמורה. אם אתה אומר לו, יש שלושה ימים, אז מי יותר חזק? מי הרבה יותר חזק, הילד או המורה? אם אתה אומר לו, אני הולך לחוצה לשירותים, ואני תכף חוזר ואתה לא בא. אז מי יותר חזק, המורה או הילד? המורה. אם אתה בא לפרעה ואתה אומר לו, אני הולך לשלושה ימים אחרי זה, אתה בורח, אז מי יותר חזק? פרעה יותר חזק ממך. שואל הרן, תגיד, אתה חזק? נתת 10 מכות? מה הבעיה? תבוא לפרעה, תגיד, אדוני, אני הולך. לאיפה אתה הולך? יש לך בעיה? תחטוף עוד זץ. מה הבעיה? שואל הרן. ממי אתה מפחד? ממי אתה מפחד? שואל הרן. לא מבין משמע אתה הולך כאן. זץ, אני אסביר לך אחר כך מה זה. רבותיי, מה איתמה? מה איתמה? לגנוב דעתו של פרעה, שואל הרן. בשביל מה צריך לגנוב אותו? תגיד לו ישר, אנחנו הולכים הביתה. היד השם תקצר מלהכניע ליבו של פרעה להודות הדבר? תגיד לו בפירוש, ואם לא יספיק 10 מכות, אומר הרן, יקבל עוד אחד. אם אתה לא נותן ללכת, במקום מכת בכורות, יבוא עוד מכה של שיתוק ונגמור איתו לגמרי. מה הסיפור? שואל הרן. ממשיך הרן ואומר, חוץ מזה אתה יודע מה שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין. הרן כותב, לא כותב את הסיפור בסנהדרין, הוא רק מזכיר עיין מה שכתב בסנהדרין. בסנהדרין מסופר שהמצרים פנו לבית הדין בהאג. פדו. אז בית הדין בהאג עדיין לא היה, כי הולנד הייתה אז רק בתחילת ראשית דרכה, רק אז עשו את הפרחים, עדיין לא היה שם בית הדין. אז הם פנו לאלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון הוא היה בית הדין בהאג, והגישו תלונה על עם ישראל. מה? שלקחו מהמצרים כלי כסף וכלי זהב ושמלות, וגנבו את זה ולא החזירו. הם לקחו את ביזת הים ולא החזירו. באו המצרים, פנו לבית הדין, ואמרו, הלו, תחזיר הכסף שלקחתם. נו, הגיע מכתב לעם ישראל בארץ ישראל, אמרו, רבותיי, יש תביעה, תובעים אתכם מיליונים. תכשיטים שלקחתם וכסף שהים פלט החוצה, חשבון, עם ריבית, עם הצמדה, תשלמו הכל. הגיע יהודי נחמד, קראו לו גביע בן פסיסה, זה השם שלו. יהודי נחמד, חכם גדול הוא לא היה, כך הוא מעיד בעצמו. הוא בעצמו, תנו לי ואני אלך להשיב לאלכסנדר מוקדון. אם אני לא אצליח, הוא אומר, אם אני לא אצליח, אז תגיד לו, מה אנחנו הולכים לעשות? זה יהודי הוא. אין לו, אבל אם אני אצליח, תגידו, תראו, הטיפש שלנו ניצח אתכם. תלכו, קודם שלחו אותי, תראו, אם ילך, טיפש, אם לא, תשלחו אחרי זה עורכי דין עם בכירים, שלחו את ויינשטיין, שלחו את ויינרוט, כל מה שמתחיל בבב, תשלחו אחרי זה. אבל הוא אומר, תנו לי קודם, גביע בן פסיסה, הוא ילך קודם. בסדר גמור. יופי, מגיע גביע בן פסיסה לבית הדין של אלכסנדר מוקדון, בהאג, הוא אומר לו, רגע, לפני שאתם מדברים, מוציא דף, יש לו חשבון.
והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, יצאו רק אחד מחמש, או אחד מחמישים, או אחד מחמש מאות, ניקח רק אחד מחמש. כמה יצאו? 600,000 גברים. כמה היו חוץ מזה שהיו אמורים לצאת? 3 מיליון. מתו במכת חושך, יצאו רק 60 ריבו, 600,000. זאת אומרת שמתו 2,400,000. עד מכת חושך עבדו כולם. אם כולם עבדו, בבקשה, 5,000 שקל שכר מינימום. כפול 12 חודשים בשנה, כמה יוצא? 60,000 שקל. תוסיף לזה עברה בביגוד, חופשה ודמי כיס. כך וכך בשנה יוצא לך 77,000 שקל. תוסיף לזה הצמדה בריבית, למה ממצרים מותר לקחת, לנוכרי תשאיר. תוסיף לזה, במצרים זה ריבית גבוהה, נו תיקח שמה, ברוך השם. יש לך על כל יהודי לשנה 80,000 שקל. תכפיל את זה 210 שנים. תכפיל ב3 מיליון. בבקשה, זה הסכום, תעביר לפגי סניף חזון איש. שמעו המצרים את הסכום, אמרו, רבותיי, בוא נברח מהר, לפני שאלכסנדר מוקדון באמת יחייב אותנו. אוי ואבוי, פשטנו את הרגל. ברחו כולם, השאירו את השדות, אותה שנה שמיטה היה. טוב, מי שרוצה לדעת הקשר לשמיטה, יפתח בגמרא, היא דבר נפלא. מה? סנדרי, למה אתה רוצה ללכת לשם? להג. צדיק א' עמוד א'. רבותיי, אלה הדברים שאומרת הגמרא במסכת סנדרי. שואל הר"ן שאלה כל כך יפה, אומר, אני לא מבין. הנה חגביה בפציסה, תובע מה שמגיע. מה אתה פחד מפרו? תבוא לפני פרו, תגיד, פרו, אנחנו גמרנו את העבודה, נגמר חושה. בבקשה, דף חשבון. בבקשה להעביר מסניף לסניף, שלום על ישראל. לא תיתן, מכת בכורות זה רק התחלה. מה אתה צריך להגיד, הולכים ל3 ימים, ממי אתה פחד? אדם שאומר, הולכים ל3 ימים, אומר הר"ן. מה הוא אומר רגע בזה? אני פחד ממך. אדם שפחד מהמורה, אומר לו, אני יוצא רק לרגע, ובורח מהבית ספר. אחד שיודע לדבר בפני מורה, אומר, אדוני המורה, להתראות. שלום, יש לך בעיה, אתה יכול לעזוב, אומר המורה. ככה מדבר מישהו ששולט בכיתה, שואל הר"ן, אז מה המשחק הזה של 3 ימים? דבר איתו, כמו שמדברים. אחד שיש לו יד חזקה, אני הולך ל3 ימים ואתה בורח? איזה מין הצגה זאת? ממשיך הר"ן ואומר, היה לו לומר, תנו לנו שכר שנשתבדתם, כך וכך ממון, תגיש לו את החשבון. ללכת לרמות אותו, שואל הר"ן, ואמרו חכמנו זיכרונם לברכה, אל ייכנס אדם לחצר חברו ליטול את שלך שלא ברשות, כדי שלא תיראה כגנב. אדם, הנה, גנבו לו אופניים, הוא הולך ברחוב, רואה את האופניים שלו באיזה חצר. מותר לך להיכנס בתוך החצר לקחת אופניים שלך? לא! למה? כי על שיעורים גנב, קפץ על הגדר ונכנס פנימה. לא זה הדרך, תקרא לבית הדין, תגיד, הנה, תבקש שכמחות מבית הדין ותיקח את זה. שואל הר"ן, מה העניין לקחת מהמצרים שלא ברשות? אתה אומר לך, אני מלווה ממך ואתה גונב את זה ובורח? שואל הר"ן. עונה הר"ן תשובה. רבותיי, תשובת הר"ן צריכים ללמוד אותה, אבל נדע את התשובה שלו. עשה הקדוש ברוך הוא כך לדון את המצרים בדבר אשר זדו עליהם, שנאמר, נקרא בפרשת שבוע הבא, אומר יתרו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים כי בדבר אשר זדו עליהם. מה אומר יתרו? אומר יתרו, תדע לך, מכל האלוהים אין אלוהה שלא עבדתי, אחד יודע להניש בדיוק כמו שמגיע, אין אלוהה כזה בעולם. אומר יתרו, אומר הר"ן, הקדוש ברוך הוא רצה שהמצרים ייכנסו בתוך המים. הם ייכנסו בתוך המים. אם יבוא משה רבינו ויגיד, אדוני תגיש, הנה החשבון, מגיע לנו 50 טריליארד דולר, בבקשה תעביר לסניף פגי, אז הפרעה לא ירדוף אחריו. למה לא ירדוף? שילמתי כל מה שמגיע, הגענו להסכם פשרה, ככה כסף תלך. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שהם ירוצו לתוך המים, לא שהקדוש ברוך הוא יכניס אותם למים. למה לא שהקדוש ברוך הוא יכניס לתוך המים? פשוט מאוד, כי במידה שהאדם מודד בודדים לו, אומר הר"ן, באותו מידה שהאדם מודד בודדים לו, אז ועבדו ועינו אותם, הקדוש ברוך הוא אמר לעשות. אבל לזרוק ילדים למים הקדוש ברוך הוא לא אמר. לא כתוב ועבדו והרגו אותם, כתוב ועבדו ועינו אותם. מה הקדוש ברוך הוא אמר? הוא אמר לעבוד ולענות אותם, לא להרוג אותם. של מי הייתה היוזמה לזרוק ילדים לתוך המים? של פרעה. פרעה כינס את יתרו וכינס את בלעם והחליטו לזרוק את הילדים לתוך המים. אז זה יוזמה של מי?
של פרעה באופן אישי, זה יוזמה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, במידה שאדם מודד, מודדים לו. כמו שמהיוזמה שלך, אתה זרקת את הילדים שלי לתוך המים, מהיוזמה שלך אתה תיכנס לתוך המים. לא מהיוזמה שלי. כי אני יכול להביא צונמי אליך, אני לא רוצה להביא צונמי אליך. כי אם אני מביא צונמי אליך, פירוש הדבר שאני נותן לך אותה עונש. לא. כמו שבחרת לזרוק את הילדים לתוך המים, לא שאלת אף אחד ועשית את זה מיוזמתך. אתה תיכנס עכשיו בתוך ים סוף מיוזמתך אישית, בלי שאני אגיד לך. יוצא שהרעיון להכניס אותם לתוך המים נעשה בצורה הזאת, שהוא היוזם לבצע את זה. אומר הר"ן, אם לא היו המצרים משילים לנו כסף, אם המצרים לא היו נותנים לנו בהשאלה כלי כסף וכלי זהב ושמלות, מה היה קורה? ברגע שסגרו חשבון, לכו לחיים טובים או שלום, יעשו לכולם שלום מהמרפסת וישלחו אותם. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שהם ייכנסו לתוך המים. היו צריכים להיכנס לתוך המים, אז איך עושים את זה? לוקחים מהם בהשאלה. אומרים שהולכים לשלושה ימים, חלפו שלושה ימים והם לא באו, מה הייתה התוצאה? כולם רצו פנימה לתוך המים. אלה הדברים שאומר הר"ן בקצרה. אומר הר"ן כאן דבר חידוש עצום. דבר חידוש עצום. אומר הר"ן, אני אקרא את הדברים שלו בפנים, וכוונת כל אלו הדברים הייתה נעלמת מישראל ואולי גם ממשה. אומר הר"ן, עם ישראל לא ידע כשיוצאים ממצרים, יוצאים ממצרים לגמרי. מה הם ידעו? שהולכים לשלושה ימים. ואולי הוא אומר, גם משה רבינו לא ידע שהולכים לצאת לגמרי. הר"ן הוא מרבותינו הראשונים. אין לנו שאלות על רבותינו הראשונים. אבל דבר אחד אני לא מבין. אם יוצאים לשלושה ימים, בשביל מה צריך לקחת את העצמות של יוסף? ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי אשביע אשביע פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. מה? בפשטות צריך לדעת שמשה רבינו ידע. אומר הר"ן, ואולי גם משה רבינו לא ידע. אם אתה אומר שמשה רבינו לא ידע, איך הוא לוקח את העצמות של יוסף? אם אתה יוצא רק לשלושה ימים, בשביל מה אתה צריך עצמות שם בחגיגה שלך? של כל השבטים. ושל כל השבטים. אם ככה ודאי שצריך להבין מה מונח כאן. אבל אלה דברי הר"ן הקדוש, אלה הדברים שכתובים בר"ן, דרוש י' א'. בא הגאון מווילנה, בביורו מה שנקרא פנינים משולחן הגר"א פרשת בו, וכותב הגאון מווילנה, אני אקרא אותו בפנים כדי שלא יקשל בלשוני. הוא שואל את אותה שאלה, למה צריך לרמות את פרעה ולהגיד לו שיוצאים לשלושה ימים? למה צריכים ללכת אל אותם העם, אל המצרים, ולהגיד להם, בבקשה תנו לנו בהשאלה כלי כסף וכלי זהב? ועוד למה צריך הקדוש ברוך הוא לעשות מעשה כזה שהים שנפקע, המקום שבו נהיה יבש ואפשר ללכת בו ביבש? כותב הגאון מווילנה, אני מקריא את הדברים, פנונים משולחן הגר"א, עמוד צדיק א', יש לבאר שהקדוש ברוך הוא שילם לפרעה מידה כנגד מידה. למה? כי בתחילת העבודה שהתחילו להעביד את ישראל היה הכל ברמאות. בא פרעה ביום הראשון ואמר, רבותיי, אני גם כן עובד. מה עשה פרעה ביום הראשון? סחב לבנים. עם ישראל רואים את פרעה סוחב לבנים, אני לא יודע כמה יכל לסחוב לבנים, כולו היה מטר. כל הלבנה, איך הוא סחב אותה ולא נפל באמצע, אבל הוא עבד. סחב לבנים. סחב לבנים, אמרו עם ישראל, מה יכול להיות? אם פרעה עובד, אנחנו לא נעבוד. מיד הסתרפו לעבודה. אמר פרעה, רבותיי, כל מי שאוסף מעל 10 לבנים ביום, מי שמייצר, מה מקבל? על כל אבן מקבל 100 דולר. עם ישראל שמעו, עבדו שעות נוספות, הביאו את כל המשפחה, בואו תעבדו, מייצרים 100 דולר. גמרו את היום, כמה היה להם? 25 לבנים. הוא בא אומר, 10 מגיע, 15 עשיתי מעבר. כך 1,500 דולר. איך קוראים לך? מוישה ברקוביץ'. למחרת בא אליו אותו קלגס, אומר לו, אדוני, אתמול עשית 25 לבנים. ממחר אתה מייצר 25 לבנים, אחד לא פחות בלי כסף. מה זה? אומר חז"ל, זה בפרח. בהתחלה אהבו איתם בפרח, ואחרי זה התחו להם לעבוד בהם בפרח. בא פרעה, התחיל לסחוב, יומיים סחב להראות לכולם שהוא עובד, אחרי זה הפסיק לעבוד. עבד ברמאות, אומר הגאון מווילנה. מה עשה אחרי זה? אחרי זה בא ואמר, כל הבן הילוד היורה תשליחו. מה הוא עשה? אמר להם, ילדות העבריות, שיעשו את עצמם כאילו באונס הם עושות, ותשליחו ליאור.
וכשיבואו לדון לפניי בדין זה, אמעט הדבר ואצדיק אתכם. וככה תעשו הרבה עד שלא יבואו אליי כלל. ואמר להם, תחנקו את הבלד כשהוא עדיין על האובניים. לפני שהילד מתחיל לבכות. אחרי שהילד מתחיל לבכות, האמא אומרת, שמעתי שהילד בוכה. לא אומר, תהרגו אותו כשהוא עוד לא התחיל לבכות. איך שהראש יוצא החוצה, תחנקו את הילד. הילד יחנק, תוציא אותו, תגידו, הילד מת, מה נעשה? יוצא, אומר הגאון מווילנה, שכל מה שעשה פרעה, עשה במעשה תרמית. אומר הגאון מווילנה, אני מקריא מילה במילה. כמו כן נהג עמו הקדוש ברוך הוא להבדיל אלף אלפי הבדלות נגד כל דבר שעשה ברמאות, שבתחילה נסתבו ישראל לשאול מהמצרים כלי כסף וכלי זהב, ואחרי זה אמר להם לא להשיב להם את הכלים, ואחרי זה אמר משה לפרעה נלחל שלושה ימים כדי שפרעה ירדוף אחריהם כדי שיכנס בתוך הים, והים נעשה ליבשה כדי שפרעה יראה שזה יבשה ויכנס פנימה. כל זה מעשה תרמית על תרמית על תרמית, אומר הגאון מווילנה, כנגד כל מעשה של רמאות שעשה פרעה, שילם לו הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. יוצא שכל ההנהגה הזאת, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך תגיד להם שלושה ימים, למה נעשה? למטרה למשוך אותם החוצה, אומר הר"ן, כדי שירדפו אחרי בני ישראל, כי אם היו אומרים להם, רבותיי, זה פיצויים, אף אחד לא היה רודף אחריהם. עד כאן דברי הגאון מווילנה ודברי הר"ן. רבותיי, אנחנו רוצים לסגור פינות. מה? מה? עם ישראל לא מראה שהוא רמאי. עם ישראל רוצה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא. זה מידה כנגד מידה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. זה הנהגת מידה כנגד מידה. אתה מתנהג כאן, אומר דוד המלך. אם נבלתי את הבעל, ואם יקש את הקש, כמו שנוהגים ממנובלים, כך צריך לנהוג, זה השפה שהוא מבין. אם זה השפה שהוא מבין, אז זה צריך לנהוג איתו. טוב רבותיי, סיכמנו את הדברים, ואם ככה אנחנו רוצים ללכת לשלב האחרון, שאיתו התחלנו את השיעור. נסגור רק מה שאמרנו עד עכשיו. אומר המגן אברהם שבקריאת ים סוף יצאת ידי חובה שלמען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. למה? אף על פי שאומר החתם סופר זה לא יום צאתך, הוכחנו שיציאת מצרים הייתה איפה? בקריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה יציאת מצרים. שואל הירושלמי, אבל יצאנו בתתפה בחודש. אומר הירושלמי, זה התחלה. הסוף שלו היה בקריאת ים סוף. אומר רבנו עובדיה ספורנו, עד שהם לא ראו את המצרים מתים, עד הם פחדו שהם רוטפים אחריהם. אומר הר החיים הקדוש, הם היו עדיין עבדים נמלטים. אומר אבן עזרא, הם פחדו שפרעה יבוא. הכל נכון. אומר השאלת יעקב, בגלל שהם בחרו רק לשלושה ימים, אז הם פחדו עוד יותר. הכל נכון. רבותיי, הגענו אל הנקודה הסופית, שנבין מה זה קריאת ים סוף, ונבין מה הולך כאן. שואל הספר מעיין גנים, ולמה נקרא שמו של יציאת מצרים, יציאת מצרים? למה? המצרים מעולם לא יצאו ממצרים. צריך לומר, יציאה ממצרים, יציאת בני ישראל ממצרים, זה לא יציאת מצרים. שאלה נוספת, בפרשת שבוע שעבר מופיעים שני פסוקים במרחק של 10 פסוקים זה מזה. ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם ארץ מצרים. 10 פסוקים אחר כך, היא בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. אז תחליט, והיא בעצם היה יצאו כל צבאות השם, או והיא בעצם היום הזה הוציא השם, אז תחליט, הוציא או יצאו. שאלת הכלי יקר ועוד מפרשים. יש כאלה שאומרים, עם ישראל יצא, הערב רב, עם ישראל הקדוש ברוך הוא הוציא אותם, הערב רב יצאו לבד. יש כאלה שאומרים, יצאו לבד בפמליה של מעלה. הוציא, זה הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל. נפתה את עם ישראל פמליה של מעלה. באותו רגע שעם ישראל יצא, גם הם יצאו. אנחנו רוצים לנסות ולהבין מה מונח כאן. רבותיי, עוד שתי שאלות קצרות, לפני שנסגור את כל הפינות. השאלה הבאה, נחזור לפרשת לך לך. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך אל הארץ אשר אראך. רבותיי, למה פעמיים לך לך? לך מארצך, מולדתך, מה זה לך לך? דורשים חז"ל להנאתך ולטובתך. אבל בלי הדרשה של חז"ל, מספיק שכתוב לך. לך מארצך ומולדתך. שואלים כל המפרשים כולם שם, למה כתוב זה הסדר? אדם שאומרים לו לעזוב את הבית, את מה הוא עוזב דבר ראשון? עוזב את הבית שלו, עוזב את העיר שלו, ואחרי זה עוזב את המולדת שלו. אדם שנוסע מבני ברק לניו יורק, מה הוא עושה? הוא אומר שלום בבית.
אחרי זה יוצא מבני ברק, עושה שלום ביציאה מהעיר, ואחרי זה שהוא נמצא בנמל התעופה, עושה שלום ועולה על המטוס ועוזב את הכל. לך לך מארצך, קודם כל תעזוב את העיר שלך, אחרי זה את המולדת שלך ואחרי זה את הבית שלך. מה מונח כאן? שאלה אחרונה במקבץ הזה, קשור לשיעור בעזרת השם בשבוע הבא. עם ישראל ניצב למרגלות הר סיני, אומרים חז"ל בדיאלקות שמעוני, כל מי שהיה חולה נרפא במעמד הר סיני. אדם שהיה עיוור, מה כתוב? כתוב שעם ישראל רואים את הקולות. איך אתה יכול לראות אם אתה עיוור? נרפאו כל העיוורים. כל אדם שהקטוע רגל מעבודה, אומר התנחומה, שם בלוקים למעלה כבעלת הרגל, פתאום טק נפל לו בלוק על הרגל, טק הלך הרגל. מה אתה חושב, שהוא יכל לעמוד במעמד הר סיני עם קביים? לא. ויענו ויעמדו מרחוק, כולם קיבלו שתי רגליים. חרשים מהבומבות של המצרים, כולם שמעו את מה שהקדוש ברוך הוא אומר. כולם דיברו, עם מי הם התחילו לדבר? שנאמר, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אמרו, איך אמרו, אם היו אלמים? כולם נתרפו, חוץ מאדם אחד. מי לא נתרפה? משה רבנו נשאר כבד פה וכבד לשון. נשאיר את זה למועד מאוחר. למה? כולם התרפו, כל החולים. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי למה צריכים למשוך את זה שבעה שבועות? למה קטוע הרגל צריך לעבור את ים שוצא לעבור עם קביים? ככה הוא רוקד, ואחרי זה כל הדרך שבעה שבועות צריך ללכת ככה עם קביים. למה אי אפשר לסדר את זה בים סוף? מגיעים לאחר, יצאו ממצרים, רבותיי, אתם הולכים, הקראתי, כולם נרפאים, יצאתם מצרים, אין חרשים, אין אלמים, נגמר, יצאתם מהבית חולים, יצאתם ממצרים, כולם נרפאים. לא, צריכים למשוך את זה שבעה שבועות, הולכים קביים עם כיסאות, מעמד הר סיני, כולם זורקים, מחזירים לעזרה למרפא את כל הכיסאות. מה קרה? אי אפשר לעשות זה שבעה שבועות קודם? למה צריך לחכות עד שבעה שבועות מעמד הר סיני? התשובה לכך היא פשוטה, לא צריכים הרבה להתעמק. הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לנו דבר אחד, שתורה היא מרפא. מה מרפא את האדם? תורה. אחש בראשו, ייקח הפתלגין, מה כתוב? אחש בראשו, יעסוק בתורה. תורה מרפאת. אם היית מרפא אותה בים צוף, היית אומר, שמע, ים צוף יש סגולה שהוא מרפא. לא, מעמד הר סיני מרפא, תורה מרפא. זה פשוט, לא צריך לחפש תירוצים. אבל אנחנו רוצים להגיד תירוץ נוסף. רבותיי, אני רוצה לשתף אתכם בחוויה אישית שלי. אבי נפטר, אין שלושה חודשים אפילו, שאבי הסתלק מן העולם הזה, זכר צדיק לברכה. גדלתי בבית ששני הוריי באו מהשואה. שני הוריי. אמי עליה השלום הייתה באושוויץ, אבי זכר צדיק לברכה היה במחנה עבודה. אמי עליה השלום, מאז שאני זוכר את עצמי, מעולם לא פתחה פה ודיברה על השואה. למרות שהגיעה חזרה ממחנה ההשמדה אושוויץ, לא נתנו לה לחיות יותר מאשר כמה ימים. היא שקלה פחות מ-30 קילו, בחורה בת 20. פחות מ-30 קילו, אמרו שהיא תמות. ברוך השם, השתקמה, התחתנה, הגיעה לארץ ישראל, ילדה שלושה ילדים, ברוך השם. מעולם היא לא דיברה על השואה, מעולם לא, לא פתחה פה על השואה. פעם אחת בשנה, שהיינו יושבים על הרצפה בליל תשעה באב, ומקוננים על החורבן, אז אמא שלי הייתה אומרת שכל הכללות שכתובות בפרשת בחוקותיי ובפרשת כי תבוא, כל מה שאנחנו קוראים במדרשים, הכל היה בשואה. אכלו בשר של ילדים ואכלו אחד את השני, הכל היה שם. למחרת, אין יוק, נגמר שואה, לא דיברה שום דבר על השואה. שאלנו אותה, רד משפינדמי, אמרה, אל תדבר, אל תזכיר את הדבר הזה, שום דבר. אבי זכר צדיק לברכה, כמעט כל שבת דיבר על השואה. כל שבת! עשינו ככה ועשינו ככה, והלכנו וקפסנו, ולפסח היה מצות מפה והיה מצות מפה, ולא רציתי לעבוד ביום כיפור, עשיתי את עצמי חולה והתחבאתי פה ולקחתי משם, והיה תפילין של ראש, תפילין של יד, ולקחנו ועשינו הכל, כל שבת על השולחן היה נושא שואה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם יסוד. ישנם בני אדם שהיו במחנות השמדה, הם יצאו ממחנות ההשמדה, אבל מחנות ההשמדה לא יצאו מהם. הם הגיעו לארץ ישראל וילדו ילדים, יש להם נכדים ונינים, אבל הם עדיין בשואה. אתם יודעים למה הם עדיין בשואה? כי תמיד תזכור את אותו קלגס שעומד מולי עם אקדח והולך לראות, נותן יריעה ותק, ובסוף לא יוצא כלום. הוא צוחק, אומר, איך נבלתם, המחזה הזה עומד מול העיניים שלהם 50 שנה.
הם יכולים להתעורר באמצע הלילה ולצור, אה! ופתאום להיזכר במשוגע הזה. אבל אתם כבר בארץ, יש לכם נכדים. יש לכם נכדים, מה אתם צועקים? פתאום זה חוזר, פירוש הדבר, השואה נמצאת אצלהם בפנים. השואה לא יצאה החוצה. רבותיי, אף יהודי שלא יתנסה. אתם יודעים כמה חיילים ממערכות ישראל נשארו שרוטים בשכל שלהם אחרי מערכות? אחרי צוק איתן, מלחמת לבנון, מאן דכר שמיה, מלחמת יום כיפור, מאן דכר שמיה. בתי משוגעים מלאים בחיילים שנשרטו במוח. לא קרה להם שום דבר, אבל הטיל עבר פה ליד האוזן שלו. צ'יו, כזה מין טיל. הוא ראה כזה מין דבר, מתקן כזה. זה עומד לו מול העיניים כל הזמן. זה עבר לו פה. הוא עומד, צ'יו, עובר לו פה טיל. הוא לא מסוגל להירגע מהמעשה הזה. הוא נשאר כל הזמן בתוכו. אז מה הוא עושה? יושב בבית משוגעים, מקבל תרופות, סופר את האוטובוסים שעוברים שם. מה קרה לך? אתה בריא, מה קרה לך? הוא לא מסוגל לצאת. יצאו כבר מעזה, אבל עזה נמצאת אצלו בראש. יצאו מלבנון, אבל לבנון אצלו בראש. רבותיי, עם ישראל היה במצרים 210 שנים. המצרים לא רק פגעו בגוף שלנו. המצרים הלכו ושברו לנו איברים. המצרים קרטו לנו איברים, אומר התנחומה. משה רבינו ביום הראשון שיצא לראות בשלום אחיו, מה עשה משה רבינו? הוא ראה את כולם עם פצעים ברגליים, מה הוא עשה להם? חבש לכולם את הרגליים, אמר, תראה כמה דם זב ממכם! הכל נוזל דם, הולך משה רבינו וחובש את זה. כתוב בחז"ל, עושים חרוסת, דיברנו בשבוע שעבר למי שזוכר. אחד אמר זכר לטית, אחד אומר זכר לתפוח. מה זה תפוח? שילדו שישה בקרס אחד וידעו אותם תחת התפוח. אחד המפרשים בהגדה של פסח אומר תחת התפוח, שהיו פצעיהם של ישראל תופחים מוגלה. הפצעים שהם סחבו מסעות על הגב, קיבלו פה פצעים. פצע צריך לתת לו לנוח. למחרת עוד, נזל מוגלה, תפח המקום, תחת התפוח הורתיך. זה פציעה של גוף. אבל יש פציעה של נפש. אתם יודעים מה זה פציעה של נפש? לוקחים, אומרים לבן אדם להביא 20 לבנים, והוא לא מספיק להביא אותם. מה עושים לו? לוקחים לו את הילד, ומה עושים במקום זה? לוקחים את הילד שלו ושמים אותו בתוך עמת הבניין. הוא רואה את הדודי שלו, את הדודי בן ארבע. לוקחים לו את הילד, שמים אותו בקיר, חונקים אותו. בתוך הקיר מורחים ביתית. לא נגעו בו, אבל במה פצעו אותו? פצעו אותו בנפש, דודי שלו כבר לא פה. למחרת אין, לקחו את המוישי שלו ושמו בקיר. במה פגעו? לא פגעו בנפש שלו. אומרים חז"ל, אתה יודע מה הם עשו? נתנו עבודת אנשים לנשים ועבודת נשים לאנשים. נתנו לבני אדם ללכת לתפור כל 5 דקות, נכנס להם בתוך האצבע מחט. כל רגע, כל רגע. נתנו לנשים לסחוב לבנים. נתנו להם עבודת פרך, אומרים חז"ל, עבודה שאיננה צריכה. יום אחד אומרים לבן אדם, תעביר את הלבנים מפה לפה. למחרת אומרים, תעביר את זה מפה לפה. אומר, אתמול היה פה, העברתי. מה אתה רוצה? אתה תעביר את זה עכשיו מפה לפה. אבל למה? ככה. מה זה העבודה הזאת? לשבור אותם בנפש. אדם מוכן לסחוב 30 קומות, אם הוא יודע שהוא מרים בניין. סתם להעביר ממקום לבשיל. מה? לשבור אותם. עם ישראל יצא ממצרים שבור בגוף ונפש. עם ישראל יצא ממצרים עם גוף שבור. נתנו להם 6 חודשי החלמה, פסקה עבודה מאבותינו. המקומות שהיו פצועים לאט לאט הגלידו. אבל הנפש של עם ישראל הייתה נפש שכולה הייתה תחת הסיוטים של מצרים. היה תוך הסיוטים של מצרים. אם אלה הדברים, רבותיי, נבין טוב מאוד. אומר הספר מעיין גנים יסוד אדיר, ביום ט"ו בחודש ניסן יצאו בני ישראל ממצרים. ממצרים יצאו בני ישראל בט"ו בחודש ניסן. אבל היה שלב נוסף. ביום כ"א בחודש ניסן היה שלב של יציאת מצרים מישראל. קודם כל יצאו בני ישראל ממצרים. מה השלב הבא? יציאת מצרים מישראל.
אומר שלמה המלך החכם מכל אדם בספר משלי פרק י"ח, רוח איש יכלכל מחלהו ונפש נכאה מי יישאנה. אומר שלמה המלך, תדע לך, אם לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, יש בן אדם שנפל עליו חולי, חולה רחמנא ליצלן, הרופאים אומרים תדע לך מחלה קשה, אבל אם הנפש שלו חזקה, אומר שלמה המלך, הוא יתגבר. למה? רוח איש יכלכל מחלהו. אם יש לך כוחות נפש, אתה תתגבר. למה? יש לך כוח, זה ירפא את הגוף שלך. אומר שלמה המלך, אבל רוח נכאה מי ישענה. אם השכל שלך דפוק, יש לך בעיה בנפש, לא יעזור שיש לך גוף שהוא אתלט, לא יעזור לך גוף בריא. נפש בריאה מרפא גוף חולה, גוף בריא לא מרפא נפש חולה. אם ככה אומר שלמה המלך, אדם שהוא בריא בנפשו ירפא את החולי הגופני, אדם שחולה בנפשו הגוף השלם לא יוכל לרפא אותו. לכן אומרים לנו כולם, נפש בריאה בגוף בריא, הנפש הבריאה עושה גוף בריא. רבותיי, אנחנו רוצים ללמוד יסוד, אני מקווה שהיסוד שנאמר עכשיו הוא נכון. אתם יודעים מתי מתרפאת נפשו של אדם? נפשו של אדם מתרפאת כשהוא רואה את אותו אדם, את אותו צורר ימח שמו וזכרו, שהתעלל בו, כשהוא רואה אותו תלוי על העץ והוא רואה אותו בלי ראש, זה חלק מהריפוי הנפשי של אדם שעובר טרור נפשי. מאיפה אני יודע? רבותיי, גמרא במסכת פסחים קוף י"ח אומרת הגמרא, עם ישראל מגיע לים, עוברים את הים, עומדים על גל הים, ומה הם רואים? המצרים בתוך המים, קקש, אבן, עופרת, עולה, יורד. רואים את התהליך הזה, רואים כל מצרי, כל אחד מה שהוא מקבל. הים חזר בחזרה, אומרים אז ישיר משה, אומרים אחד לשני, גמרא פסחים קוף י"ח עמוד ב', אמרו אחד לשני, כשם שאנחנו עלינו מצד זה, חכו חכו, המצרים יבואו מהצד השני. תגידו, אתם נורמלים? ראיתם אותם רוקדים בתוך המים, עופרת, קקש, יבוא אבן, עולים, מה אתה מדבר? רבותיי, אתם יודעים איך קוראים לזה? אתם יודעים איך קוראים לזה? קוראים לזה פחד מהאויב. עד מתי יש הפחד הזה? עד שאתה רואה אותו לידך מת. מת! אז אתה רגוע. אומר הקדוש ברוך הוא לים, בבקשה, תפלוט החוצה את הגופות החוצה. בשביל מה צריך לפלוט אותם החוצה? אומר לו הים, אבא, נתת לה מתנה, גופות אוכלים, יש ארוחת צהריים עכשיו, נסיכת הנילוס, אנחנו נאכל. יש גופות, תעשה טובה, תפלוט, אני אשלם לך פיצוי על של סיסרא. פולט הים את הגופות, שוכבים שם כל הגופות על הרצפה. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. ראו אותם מתים, ברוך השם. אתם יודעים מה עשו עם ישראל? אתם יודעים מה עשו עם ישראל? תפתחו ילקוט שמעוני. כל אחד מעם ישראל יצא עם כמה? 90 חמורים לובים. איך אתה משתלט על 90 חמורים לובים? מביאים עם זה כמה רוטוויילרים, כמה אמסטפים. אמסטק ורוטוויילרים, אלה אנשים, אלה כלבים שיודעים לעבוד. כל גופה שפלט המצרי, ניגש אחד, הנה הוא, הנה מוחמד, הנה הוא מוחמד. זה המוחמד הזה, לפני חודשיים לקח מבוטה, הכניסי על הגב. אמסטף, קח לו את היד החוצה. לוקח את היד. עובר עוד יהודי, אומר, הנה הוא, סיסי. קח את הסיסי, הוא נתן לי ביתה, תוריד לו את הרגל. מגיע אמסטף, מוריד לו את הרגל. מדרש ילקוט שמעוני, אני לא מספר לכם סיפורים. מדרש ילקוט שמעוני על המקום. רבותיי, מה תועלת לעשות דבר כזה למתים? מה תועלת? הם מתים כבר. מה תועלת? הוא מת, הורדת לו את היד, משכת לו את הרגל, מה תועלת שבזה? רבותיי, הקדוש ברוך הוא עשה איתם חסד, הם לא מתו. הם לא מתו המצרים. וירא ישראל את היד הגדולה, וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. אומר המדרש, מת נאמר ולא מתים. למה לא מתים? כי הם לא מתו. אלא מה היו? מתים ולא מתים.
אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, מת על שפת הים, מתים ולא מתים. אומר האור החיים הקדוש, המצרים חיו בשעה שהוציאו להם את הידיים. הם חיו כשעקרו להם את הרגל. רבותיי, לא מבין, כתוב מת. אם כתוב מת, אז איך הם חיו? רבותיי, כתוב פסוק מפורש בתורה. רחל אימנו, מה כתוב? והיא כצאת נפשה. מה כתוב? כי מתה. ותאמר לה המיילדת, הנה זלח בן. איך היא קוראת לו? בנוני. אבל היא מתה. שמעתם מתים מדברים? לא, שמענו מתים מצביעים בבחירות. מתים? מתים מדברים? איפה אתה? מתים מדברים? בחיים לא שמענו מתים מדברים. יש הרבה שמועות שהמתים אמרו לפני מותם, היו צבאות, כל מיני דברים שהמתים אמרו או לא אמרו. זה יש. אבל מתים מדברים, היא מת, מת. מה זה? בן עוני, הוא מת. הפשט הוא שמת זה לא מת. מת פירוש דבר, עוד כמה דקות ימות. ויער ישראל את היד הגדולה אשר עשה, מה קרה שמה? ויער ישראל מצרים מת על שפת הים. אומר התרגום, מת ולא מת. מה עשו? פרפרו בין מוות לחיים. פרפרו! אם פרפרו בין מוות לחיים, מה עשו? באו אותם עם ישראל ואמרו, אבותיי, בבקשה, קח את היד הזאת, שהכניסה את הבן שלי בתוך הקיר, תאכל אותה. בשביל מה האכזריות הזאת? תסביר לי, בשביל מה? הרנינו גויים עמו, כי דב עבדם ינקוב ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עצמו. בשביל מה צריך את זה? בשביל מה צריך את זה? הרנינו גויים עמו, כי דב עבדם ינקוב. פירוש הדבר בשביל סיבה אחת, כדי לרפות את הנפש של עם ישראל, הנפש הפצועה שלהם, שפצעו אותם מצרים 210 שנים. איך מרפים נפש? נפש מרפים כאשר המת יוצא החוצה, אומר, הנה, האיש הזה שעשה לי את זה, הוא כבר לא בין החיים. היד הזאת שהכניסה את הבן שלי בקיר, כבר לא נמצאת כאן. בא הקדוש ברוך הוא פיראון עם המצרים והרה לעם ישראל. בשביל מה? בשביל לרפות את הנפש שלהם. אם ככה, רבותיי, קריאת ים סוף ומגיעת מצרים, שני דברים שונים לגמרי. יציאת מצרים בתתווה בחודש ניסן היה יציאת בני ישראל ממצרים. הגוף יצא. מה קרה בקריאת ים סוף? יציאת מצרים, שאנו מצרים יצאו, מצרים הפעם לא יצאו. יציאת מצרים, המצרים שהיה בתוכם יצא החוצה. עכשיו הם כבר לא יהודים עם המצרים. הם לא רואים מול העיניים שלהם את אותו קלגס שרוצה להם צרות. כל זה נמחק, איננו כבר. איך זה קרה? ויער ישראל את מצרים מת על שפת הים. כשהם היו מתים על שפת הים, אז הם הגיעו לזה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, בוא נלמד פסוק אחד, שבני עדות אשכנז אומרים אותם בשבת, בתפילת אב הרחמים, לאחר יקום פורקם, ושם מביאים פסוק מתהילים. אנחנו אומרים בתפילה הזאת, ידין בגויים מלא גביות, מחץ ראש על ארץ רבה, מנחל בדרך ישתה, על כן ירים ראש. אומר רש"י בתהילים במזבור קופיוד, מתי קוים ההבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, שואל רש"י, דן אנוכי, זרקו את הילדים לים, איפה בא לידי תגובה? שנאמר לו, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, אומר רש"י, והכן דן? מלא גביות. כשראו ישראל את מצרים על שפת הים, זה קוים הפסוק שאנחנו אומרים, ידין בגויים מלא גביות, מחץ ראש על ארץ רבה. מי זה הראש? זה פרו. הוא נקרא הראש. למה הוא היה ראש? בגלל שהוא הגיע להרגשה שהוא מלך העולם, כי הוא לא צריך מים מהעולם. למה? יש לו יאור משלו, אומר רש"י. לכן, ידין בגויים מלא גביות, מחץ ראש על ארץ רבה, מנחל בדרך ישתה. בגלל שהוא אמר, אני לא צריך את הגשם של הקדוש ברוך הוא, יש לי יאור משלי, על כן ירים ראש. הלך פרו והרים את הראש. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? יש לך יאור משלך, הכניס אותו הקדוש ברוך הוא לתוך ים סוף, להראות לו מחץ ראש על ארץ רבה. כל זה רבותיי, כדי לרפא את נפשם של ישראל. לעתיד לבוא, כך אנחנו אומרים בהגדה של פסח,
נשיר לפניו שיר חדש. מתי? על גאולתנו ועל פדות נפשנו. יש כאן גאולת הגוף וגאולת הנפש. יציאת מצרים זה גאולת הגוף, קריאת ים סוף גאולת הנפש. אומר הנביא, כימי צאתך מארץ מצרים. זה לא יום אחד, אומר המבית. התהליך הזה לקח 7 ימים. היום הראשון גאולת הגוף, היום השביעי גאולת הנפש. לכן קוראים לזה יציאת מצרים, שמכל יהודי יצא המצרים שלו החוצה. היא רצון שבקרוב ממש נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.